טוב, אז צהריים טובים לכולם. אני בכמה דקות אנסה להציג נושא שאני חוקר אותו בתקופה האחרונה, שזה חוויות מפתח, נקודות מפנה ורגעים קריטיים במסגרות, שקרות במסגרות חינוכיות בלתי פורמליות, וכתוצאה מכך הם מגבשים ומייצרים אליטות מובילות בחברה הערבית. אני מנסה להתמקד בשלוש אליטות מובילות, א', אליטה פוליטית, ב', אליטה מקצועית, וג', אליטה תרבותית. במצגת הזו אני אנסה אך ורק להתמקד באליטה הפוליטית. אני חושב שלמה אני חוקר את מסגרות חינוכיות בלתי פורמליות ולא כלל מערכת החינוך, למרות שכשכתבתי אז הצעת המחקר, הדוקטורט שלי, קיבלתי הערות על הנושא הזה, אבל עמדתי וטענתי היא שבמציאות הקיימת בישראל, במיוחד במערכת החינוך הישראלית, לא מאפשרת החינוך, מערכת החינוך הערבית, בגלל המציאות הישראלית, לא מאפשרת שהתלמידים והחניכים יחוו חוויות מפתח ונקודות מפנה ורגעים קריטיים במערכת הזו, בגלל שאני טוען שמשרד החינוך מאמץ את גישת הקונפליקט בחינוך, שמנסה לשמור על מאזני הכוח, פחות חינוך ביקורתי, יותר חינוך אידיאולוגי, ערכים מונחלים על ידי תכני הלימוד שמשרתים זרם מסוים ולא מציג את כל התמונה ואת כל הזרמים, לכן לא ניתן כמעט לחוות חוויות מפתח במערכת הזו. ובמקביל, חוויות מפתח לאור כל ההיסטוריה של המיעוט הערבי בישראל נחוו וקרו בחינוך הבלתי פורמלי, במיוחד בתנועות נוער וארגונים סטודנטיאליים. ואני גם מתנגד לטענה שהחינוך הבלתי פורמלי הוא חינוך והוא נושא חדש בחברה הערבית. אמנם לא היו קוראים לזה חינוך בלתי פורמלי, אבל במשך שנים רבות, אחרי 48 ואפילו לפני 48, היה חינוך בלתי פורמלי מאוד חזק בחברה הערבית. תנועות נוער מפלגתיות חזקות, ארגונים סטודנטיאליים פעילים במוסדות האקדמיה, צופים של העדות השונות המרכבות את החברה הערבית, והם תרמו והובילו ליצור אליטות פוליטיות במשך שנים רבות. כאן אני אנסה לסכם את מה שאמרתי, שתנועות נוער וארגונים סטודנטיאליים הם שתי זירות חינוכיות מאוד חשובות, שמשחקות תפקיד מאוד משמעותי, שהם שתי מסגרות שאנחנו קוראים להם שתי מסגרות טרום מפלגתיות, שגורמות לייצור אליטות פוליטיות דרך החוויות שחווים חניכי התנועות והסטודנטים בארגונים האלה. שתי זירות אלה הם בעיקר טרום מפלגתיות, ובקצרה אני אנסה. אני אנסה גם לצטט שני ציטוטים שבקצרה הם יאירו את החוויה הזו, אם זה דמות חיקוי, דמות פוליטית או מנהיג לחיקוי, או באירועים ספציפיים. ואני בחרתי בציטוט אחד לפחות, שהוא לפי דעתי מראה ומציג את המסלול הזה, המסלול ההתפתחותי שמראה את המסלול. יש רעש, נכון? כן, אני טיפלתי בזה, אוקיי. אז אני אנסה להציג את ציטוט שהוא מראה את מסלול ההתפתחות מתנועת נוער ולעד ייצור אליטה פוליטית. אחד מהמרואיינים שהוא לאחרונה התמודד על רשות, כיור רשות מקומית מאוד חשובה בחברה הערבית, הוא
אומר בראיון, הוריי היו שולחים אותי באופן שבועי לתנועת נוער X, והייתי משתתף בפעילויות של התנועה. מעולם לא חשבתי להנהיג או להוביל. גדלתי והתבגרתי והצטרפתי לאוניברסיטה, ושם הרגשתי את האפליה וההדרה. הרגשתי בניכור ושאלתי את עצמי, מה אני עושה כאן? אפילו לא היה מילה אחת בערבית בשלטי האוניברסיטה. שפה יחסית זרה ותרבות זרה. לא היה כתובת לסטודנטים הערבים, פשוט הרגשתי אבוד. אני ועוד סטודנטים וסטודנטיות שגדלנו באותה תנועת נוער, החלטנו להשתלב בתא הסטודנטים של X ולהוביל את התא, להתמודד בבחירות במטרה אחת, לשנות את המציאות הקיימת. אני חושב שהציטוט הזה מראה את מסלול ההתפתחות בקצרה, שהוא קודם כל זה משהו שמתנגש לחינוך הבלתי פורמלי, שההורים שלו הכפיעו עליו להיות בתנועת נוער X, אבל זה התחיל, מכאן מתחיל המסלול. הוא השתלב בתנועה הזו, הונחל בתוכו ערכים X ו-Y שמשרתים את התנועה הזו, למרות שהוא קיבל את הערכים האלו, הוא לא בחר להוביל או להנהיג, אבל כשנכנס, הוא ממשיך במסלול שלו, כשנכנס למוסד אקדמי, שהוא התבגר, התחיל לחשוב, ויצא למציאות חדשה שהוא לעולם לא השתלב בה במשך גיל התבגרותיו, והוא מתחיל לראות על מה שנקרא על העור שלו את האפליה ואת ההדרה וכדומה. לכן זה הייתה נקודת מפנה, כשהוא הרגיש את זה על העור שלו, אז הוא החליט לא רק להיות שייך לתנועה הזו, והוא מבחינה ערכית ומבחינה אידיאולוגית הוא מזדהה עם התנועה הזאת, אלא הוא רוצה גם לשנות, לכן הוא החליט להוביל ואמר משפט מאוד חשוב, אני ועוד סטודנטים וסטודנטיות שגדלנו באותה תנועת נוער, החלטנו להשתלב במאבק של הסטודנטים ולשנות. כאילו זה משפט שמראה שהמסלול הזה, הוא ועוד אנשים אחרים, עוד סטודנטים אחרים שגדלו באותה תנועה, החליטו בגלל שחוו את המציאות הקשה הזו, והם השתלבו, והוא נבחר להיות יור ועד הסטודנטים הערבים הארצי בישראל. והוא מצטט עוד, בגלל שאנחנו עם זמנים קצרים, אם אתה יכול ככה לסגור ולהגיד באמת את המשפט המסכם. כן, פשוט אני רוצה לעבור לשקופית האחרונה, ולפי דעתי זה הדבר המעניין. שם ניסיתי להציג בקצרה מסלול התפתחות אליטה פוליטית, תנועת נוער, ארגון סטודנטיאלי, ועד שהפך להיות כחלק מאליטה פוליטית ארצית במוסד האקדמי ומקומי, כשהתמודד על יו"ר רשות מקומית. אבל בעשור האחרון אנחנו מרגישים ואנחנו טוענים שלאור התחזקות השיח הניאו-ליברלי בחברה הערבית, בנוסף למדיניות משרד החינוך שלא השתנתה, אנחנו מתחילים להרגיש שיש עוד אליטה מובילה שמתחילה להתחרות עם האליטה הפוליטית בתוך החברה הערבית ולהשפיע על השיח בתוך החברה הערבית. זה מה שנקרא אליטה מקצועית. מחד הם, האליטה הזו, לפחות הסקירה הספרותית מראה, שמחד היא כן מנסה לשמור על הזהות הקולקטיבית והלאומית של המיעוט הערבי, אבל במקביל היא מאוד מדגישה את הזהות האזרחית וזכות המיעוט להשתלב בחברה הישראלית, לממש את האזרחות שלו מבחינת זכויות וחובות, ולהשתלב בפוליטיקה הישראלית, בשוק העבודה הישראלי, באקדמיה הישראלית וכדומה. דבר שאני טוען גרם להתנגשות בין אליטה פוליטית לאליטה מקצועית, אגב, שמתבטא למשל בהתחזקות ארגוני החברה האזרחית. לכן אני חושב שאי אפשר להצביע על מסלול אחיד לכל האליטות בחברה הערבית, אמנם שאולי הם חוו אותם חוויות, אבל בעקבות או בגלל גורמים חיצוניים כמו
התחזקות השיח הניאו-ליברלי, אז יש, האליטות מתחילה להשתנה אפילו גם מבחינה אידיאולוגית וערכית. תודה רבה. אנחנו נעבור לפרזנטציה השנייה של טל. טל? כן, אנחנו כאן, נמצאת איתי, צהריים טובים לכולן לכולם, תודה על ההזדמנות הגדולה שניתנה לנו, תודה לחברי עימד על הדברים. מה נשמע? וכמובן שאנחנו נשמח לקבל ממך הרצאה יותר מפורטת בנושאים חשובים אלו. נמצאת איתנו כאן גם שותפתי יעל בינון מהג'וינט, ונוכחים איתנו יתר השותפות והשותפים ברוחם, לא יוכלו להצטרף. אנחנו שמחים מאוד לנצל את הבמה הזו כדי להציג בפני כולם היום את תוכנית, את פרי הפיתוח של עבודה של שנתיים משותפות, של תוכנית שנקראת נעים ביחד, שכותרת המשנה שלה היא הנגשת של תנועות הנוער לילדים ונוער ממשפחות שחיות בעוני ושוליות חברתית. את השיחה שלי כאן אנחנו בעצם נבקש להקדיש לסיפור השותפות, יצירת השותפות, ולאחד מתוצרי המשנה המרגשים לטעמנו שנוצרו בעקבותיה, שקשורים גם לכותרת ה... אז באמת צריך להתחיל, אתם רואים את המצגת? כן. אז באמת מה שחשוב להתחיל ממנו, נקודת המוצא, או בכלל מבחינתנו הסיפור שאנחנו מספרים בעולם על נעים ביחד, הוא סיפור של אנשים טובים שהצליחו להיפגש באמצע הדרך, וביתר פירוט שותפים טובים שהצליחו להיפגש באמצע הדרך, להתבנן באופן מאוד רחב על ההזדמנויות שכל אחד מהשותפים מחזיק איתו ומביא לתוך התהליך הזה. כל אחד מהשותפים, וללא קשר לתוכנית, נמצא היה בתהליך עבודה עם סדר יום, עם אג'נדה, עם לא מעט משימות שהיה אפשר גם להמשיך לעשות אותה מבלי להיפגש ומבלי לחולל את היצירה שהצלחנו לייצר בסוף, אבל דווקא עצם המפגש ועצם ההשתאות הזאת ביחד וההבנה של כל אחד מאיתנו, יש הרבה מה להעיר, להוסיף ולהשאיר אחד את השני, הם אלו שהצליחו לבסס את נעים ביחד ואת השנתיים המוצלחות מאוד עד כה שיצאנו עליהם לדרך. אז מאיפה בעצם התחלנו? התחלנו כשהתעוררה דאגה מאוד נוכחת וממשית אצל החברות מארגון הג'וינט שתומכות ומלוות כבר הרבה שנים תוכניות של משרד הרווחה, של משפחות ילדים ונוער שחיים בעוני ושוליות חברתית, ושבתחילת הסגר הראשון ב-2020, נראה כמו לפני 250 שנה וכאילו כבר התגברנו על הכל, אבל אני רוצה רגע שכולנו נזכר בתחושת חוסר האונים, הוודאות, תחושת כוס מאוד מאוד גדולה שמלווה כל אדם בתוך נקודת הזמן הזאת בחברה הישראלית, ולא משנה אם הוא שייך לעשירון העליון או לעשירון התחתון, אם הוא איש מקצוע בעצמו כמחנך וכמטפל, או אדם שאין לו שום ידע אקדמי מקצועי. התחושה הקולקטיבית הזאת, אני חושבת, של המצוקה אפפה את כולנו. הדאגה שבעצם הובאה לפתחנו, הייתה ביחס לאוכלוסיות שהיו הכי פגיעות בתוך הכאוס וחוסר הוודאות הזאת, להיפגע יותר, החל מהדברים האלמנטריים והפשוטים ביותר שהיום אנחנו יודעים שהם הפשוטים ביותר בלהוריד את אפליקציית הזום ולבדוק שהיא פועלת אצלך בטלפון, ושבכלל יהיה לך מכשיר שמסוגל לתמוך את הדבר הזה,
ועד לעניינים וסוגיות מורכבים הרבה יותר, ובאמת אנחנו מקבלים פנייה ולא בכתי מארגון הג'וינט שמבקש מאיתנו להגיע לנערים ולילדים ממשפחות בעוני ובשוליות חברתית, ולתת להם ממש את העזרה הראשונה הזאת בקשר האישי, במגע, בשלום ובסיוע הטכנולוגי. אז סליחה שאני מפריעה, יש עוד 4 דקות, אנחנו לחוצים במושב. אנחנו בזה. וכשצללנו לתוך המענה, וגילינו גם שהוא מאוד מאוד רלוונטי לילדים האלה, וחווינו הצלחות קטנות וממוקדות, גם צפו אלינו לא מעט שאלות גדולות, שאתגרו את הפעולה החינוכית השוטפת שלנו, הבנו במסגרת התובנות שאנחנו חוזים באיזושהי תופעה לא ברורה ולא רצויה מבחינתנו, וזה שהילדים והנוער מהמשפחות האלה שהתחלנו להגיע אליהם לא נמצאים באופן תדיר ושוטף כדרך קבע בפעילות הנוער, וניסינו להבין למה. במסגרת הניסיון הזה עשינו גם איזשהו סקר עומק עם משפחות שמאובחנות ומוגדרות כמשפחות רווחה, וגילינו שבקרבן פחות מ-3% בכלל מגיעים לפעילות בתנועות נוער. גילינו שאפילו בתפיסת האוסים והאוסיות שמלווים את המשפחות האלה מהרווחה, במענים של הרשויות המקומיות, בעוגני בתי הספר, בכל המכלול שעוטף את המשפחות האלה, אף אחד לא מציע להם אפילו ללכת לפעילות בתנועת נוער, ככלי שיכול לעזור, לקדם, לייצר פנאי משמעותי. וגילינו בעיקר משהו שהוא תובנה חשובה לעולם תנועות הנוער, שמבלי לעבור דרך המשפחה, אנחנו לא נצליח לגייס באופן אפקטיבי ועמוק מספיק את החניכים לפעילותם של תנועות הנוער, ואנחנו נדרשים להרחיב את תפיסת הפעילות שלנו, את המשקפיים שאנחנו מרכיבים כדי להסתכל על החברה הישראלית, וכדי להבטיח באמת אוכלוסיות רחבות שנמצאות בתנועת הנוער, גם במשפחות בעוני ושוליות חברתית, אנחנו צריכים לשנות את דרכי הפעולה. ובעצם הבעיה שמיקדנו, זה מדברת בדיוק על אותה התמעטות משתתפים דווקא מהאוכלוסיות האלה, כשכמובן אנחנו רוצים שלכל הפחות, ילדים ומשפחות בעוני ושוליות חברתית ישקפו את הכמות של ילדים, את אחוז ההשתתפות של ילדים מהאוכלוסייה הרגילה הכללית. הפתרון שהגענו אליו הוא בדיוק הפתרון של אמצע הדרך של כלל השותפים, של מציאת הדרכים והאיזונים הנכונים לבוא מנקודת המבט של הפרט והמוביליות החברתית הכלכלית שלו, לבין נקודת המבט והתפיסת עולם המאוד עמוקה של חברה ושל קבוצה ושל אחריות חברתית והתבוננות על הקהילה במובן רחב ולא רק תועלתני. לקחת את תפיסות הטיפול של עבודה מוטת עוני ואלמנטים של הכרה בידע וכולי וכולי, ולבחון איפה הם יכולים להיכנס ולהתאים בתפיסות החינוך, שזוהי הפרופסיה שלנו וזה מה שאנחנו יודעים לעשות, ובעצם בנינו את המתודולוגיה של נעים ביחד, שהיא יוצאת לדרך ממש בימים אלו. נקודה האחרונה קשורה לסוגיה של תמונת הניצחון שלנו, וכאן זה גם מתחבר באופן אנקדוטלי האחרון לכותרת של המושב, לשאלה הראשית של איך נדע שהצלחנו, שזאת שאלה שהיא מאוד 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 קשה בתוך עולם המחקר של החינוך הבלתי פורמלי, שמתמודד כל הזמן בין משיכת הנתונים, עיבודם, הטיות חיצוניות, ובכלל למה צריך למדוד את זה וכולי וכולי. וכאן הצלחנו לייצר עם שיח מאוד צמוד והדוק, עם כמעט כל תנועות הנוער שלנו מהשטח, עם השטח, עם אנשי הג'וינט, משרד החינוך ומשרד הרווחה, תוצר שאנחנו גאים בו מאוד, שיוצא בימים אלו, חלקכם יודעים, למהלך תיקוף מחקרי ארוך טווח, וזה מפת תנועה, שזה מפת ההשתתפות המיטיבה, האופן שבו אנחנו רואים את מכלול הפעולות והמתודולוגיה הייחודית של תנועות הנוער מתבטאת בכדורים הירוקים,
כיצד היא למעשה מפתחת הלכה למעשה את האג'נסי, המיומנויות, תחושת השייכות, ההון הסימבולי וההון החברתי של ילדים ובני ובנות נוער. אנחנו מאוד נרגשים לכלי הזה ולמדד הזה, ויש לנו הרבה ציפייה גם לגביו וגם לתוכנית באופן כללי. תודה. רויטל, אפשר לשאול משהו? יש לנו זמן לשאול, או שאנחנו בזמנים שאני אדבר עם טל בטלפון? מירי, מה את אומרת? לא כרגע, יש לנו דוברים כרגע. אוקיי, אז באמת אנחנו נמשיך בתכנון שלנו כדי שנספיק, ואני באמת מזמינה אתכם, את הקהל הרחב והמכובד, זה כיף לראות כאן גם פנים מוכרות, להשתתף ולהגיב לפרזנטציות. אני רוצה גם להעלות מספר שאלות לדיון, שאולי גם ינחו אתכם בהקשר של הכיוונים שהיינו רוצים שתהיה התייחסות אליהם. והשאלה הראשונה מתייחסת, ובעצם היא לא קשורה רק למחקר בתחום של השדה של החינוך הבלתי פורמלי, אלא באופן כללי החיבור בין השדה המקצועי לבין המחקר, ובוודאי בהקשר שלנו בתחום של החינוך הבלתי פורמלי. כמובן שאתם יכולים גם להגיב באופן ישיר על הפרזנטציות, אבל אחת השאלות, איך אפשר לקדם באמת את התרומה של העשייה שנחשפנו אליה היום לצורך עיצוב המדיניות והתאמתה מתוך מה שעולה מהמחקרים. אז זו השאלה הראשונה, אחרי זה נעבור לשאלות נוספות לדיון, אני אעלה אותן גם לצ'אט כדי שתוכלו לראות אותן. מי שירצה כמובן את רשות הדיבור, אני אשמח אם הוא יסמן לי, כך שיהיה אפשרות לתת באמת לכולם את היכולת להגיב. אבל כרגע אנחנו נתחיל לפי הסדר של התוכנית שלנו, פשוט בגלל לוח הזמנים לוח הזמנים של הקצר, אז יש לנו את התגובות של פרופסור זווית גרוס, רות וירון. סליחה, מירי, את צודקת, אני קפץ לי, סליחה, אז ניתן קודם למגיבים, מתנצלת. בסדר גמור. אז אוקיי, אז הראשון לפי הסדר הוא של... פעמתי, שוב. כן. בבקשה. אוקיי, כן, שלום לכם. ראשית אני רוצה לפתוח באמת בתודה על המושב הזה. תראו, עתיד החינוך הבלתי פורמלי הוא במחקר, ובמחקר טוב ובמחקר ראוי. זה דבר שאני אומרת אותו תמיד. אתם יודעים, בספר זכריה, פרק ח' פסוק י"ט נאמר, האמת והשלום אהבו. ואני שואלת את עצמי, איך אני יכולה מצד אחד להגיד ממש אמת ולתת חוות דעת מקצועית על התחום ולענות על השאלות ועל מה שאני רואה ועל מה שאני שומעת, ומצד שני לשדר גם מה שנקרא תקשורת חיובית ושלכולם תהיה הרגשה טובה. לכן ברשותכם, מכיוון שחשוב לי להגיד משהו אמיתי במושב הזה לטובת עתיד התחום, ומצד שני גם להישאר חברה ובתוך החבר'ה, אני אנסח את הדברים בצורה עדינה, קצת אחרת ובגוף שלישי. אתם יודעים, לפני הכנס שאלה אותי בשיחה בלתי פורמלית, אישה מבריקה וחכמה מאוד, שתי שאלות שהן בעיניי שאלות מפתח לדיון, ואני אנסח אותן בערך ברוח הדברים שהיא אמרה לי, כי לדעתי הן מייצגות את העתיד האמיתי של החינוך הבלתי פורמלי. שאלה ראשונה שהיא שאלה אותי הייתה, אני רוצה לפצח את הקוד ולהבין למה אנשי החינוך הבלתי פורמלי לא צורכים מחקר ולא חושבים שהם צריכים להתבסס על מחקר לצורך העבודה המעשית שלהם בפועל, ואילו לעומת זאת, למשל, היועצות החינוכיות בבתי הספר לא יעשו שום תוכנית התערבות, לא יכניסו שום תוכנית התערבות לכיתה אם התוכנית הזאת לא מתבססת על evidence-based theory. אני חשבתי שזאת שאלה, זאת השאלה הכי חשובה שנשאלה אי פעם בתחום הזה. וזה מביא אותי לשאלה השנייה המאוד חשובה שאותה אישה שאלה אותי, אישה חכמה ומבריקה, למה אנשי החינוך הבלתי פורמלי לא מפרסמים בז'ורנלים עם אימפקט פקטור גבוה וב-Q1. אז יכול להיות שהיינו צריכים בכלל לפתוח את המושב בגילוי נאות שבו כל אחד יספר באיזה ז'ורנלים הוא פרסם, מה האימפקט פקטור שלהם ומה ה-Q שלהם,
ואולי היינו ככה יכולים אולי איכשהו להתקדם ולעשות משהו. עכשיו אני רוצה לדבר על היבט אחר של התחום שלנו שקשור לעניין הזה. פעם אחת ביקרה אצלי בבר אילן בקתדרת אונסקו מישהי חשובה מהיוזמה האקדמיה הלאומית למדעים, והיא סיפרה לי שהיא הייתה באספת הורים שבה הציגו את סגל בית הספר להורים, ולא הציגו בכלל את הרכז החברתי. הציגו כמובן את היועצת, הציגו עוד כל מיני פונקציונרים, ולא הציגו את הרכז החברתי. אמרה לי, את יודעת, עכשיו שאני פתאום נזכרת שבכלל לא הזכירו אותו. אז היא אמרה לי, תגידי, למה זה קורה? אני אמרתי לה שלדעתי הרכזים החברתיים פשוט לא נחשבים בתוך המערכת, ונכון שיש עכשיו ניסיון חשוב ביותר של סגן שר החינוך לתת להם סגן מנהל, אבל אם העבודה שלהם לא תהיה מקצועית, פרופסיונלית, אף אחד לא יתייחס אליהם ברצינות. עכשיו אנחנו מתחילת היום שומעים על פרופסיונליות ופרופסיה וכו'. אז אנחנו חייבים לדעת שכשאנחנו מדברים על פרופסיה, אנחנו חייבים לדעת שאקדמיזציה חייבת להתבסס על ידע מבוסס מחקר, או במילים אחרות, הוא חייב להיות מבוסס על ידע שהופק בעבודה מחקרית שיטתית, שעומדת בסטנדרטים של מחקר של תוקף ומיימנות, והיא מפורסמת בספרות המדעית המקצועית האקדמית המוכרת על פי כללי המשחק האקדמי. אני אסביר אותה מה קרה אצלנו. אנחנו ההתמחות היחידה בארץ שמלמדת בלתי פורמלי ונותנת גם כן תואר שני בבלתי פורמלי, ומה שקרה, היה לי מכרז לתקן בבלתי פורמלי, ולא היה לי אף אחד ראוי מהחינוך הבלתי פורמלי שהיה לו תיק עם מאמרים וגרנטים שיכל לעמוד בקריטריונים ההתחלתיים של המכרז הזה. ובסוף את מי קיבלתי? מישהו מייעוץ חינוכי שהיו לו 30 מאמרים עם אימפקט פקטור וגרנטים וכולי, ועכשיו אני מגיירת אותו לתחום של החינוך הבלתי פורמלי. תודה רבה. אז רגע, אנחנו נעצור כאן. אני רוצה להגיד שלושה דברים שהם מאוד חשובים לעתיד החינוך הבלתי פורמלי. קודם כל, לאנשי החינוך הבלתי פורמלי חייבת להיות הזקקות למחקר. אתה צריך להבין שהמחקר הוא העתיד המקצועי שלך ואתה תלוי בזה. ובפועל יש הרבה מאוד אנשי חינוך בלתי פורמלי שיושבים כראשי תחומים בתחום הזה ולא עומדים במינימום של הדרישות האלה. אין להם מאמרים, אין להם גרנטים, אין להם עבודה אקדמית על פי הקריטריונים של האקדמיה, ואז בסופו של דבר הם לא יכולים ליצור סוציאליזציה למחקר שבאמת שתכשיר את הדור הבא ואת העתיד של התחום הזה. מאותה סיבה רוב האנשים שמגיעים אלינו מהשטח רוצים מסלול ללא תזה, הם גם לא רוצים להמשיך לדוקטורט כי הם לא חושבים שהם צריכים את זה, הם בלאו הכי יתקדמו ובלאו הכי יהיה להם טוב. הדבר השני זה העניין של הסוציאליזציה למחקר. יש צורך בסוציאליזציה למחקר ואין קפיצות דרך. השאלות שאני שומעת מהשטח הן שאלות רזות ולא נובעות מעולם תיאורטי שלם, הן יותר מתאימות לסקר ולא מתאימות למחקרי עומק, ולכן כדי לשאול את השאלות הנכונות, יש צורך לקרוא ספרות מקצועית, אקדמית, רצינית, שממנה אנחנו נגזור את השאלות. והדבר השלישי והאחרון, יש צורך להבין לעומק מה זה מחקר ומה התפקיד שלו. לי שולמן, מאוניברסיטת סטנפורד, היה תמיד מצטט את המורה שלו, בלום, זה שפיתח את החשיבה, את שלבי החשיבה, מה שנקרא שלבי החשיבה של בלום, שאמר, evaluation makes the whole process more decent. כלומר, שהערכה עושה את כל התהליך של העבודה יותר מוסרי. אנשי החינוך הבלתי פורמלי צריכים להרגיש שבלי מחקר, הם לא יכולים להתקיים, שאין להם חמצן, שאם אין להם מחקר, זה מטיל ספק בבסיס המוסרי של העבודה שלהם בפועל, ובעיקר, שהמחקר הוא לא תוכנית כבקשתך, ואם לא יוצאות תוצאות שהם היו רוצים, אז הם עושים חרם וברוגז על החוקר. לחוקר חייב להיות חופש אקדמי. חופש אקדמי הוא אבן יסוד של המחקר, ולכן אלו שהם צרכני המחקר צריכים להיות מוכנים לקבל מהמחקר ידע, שפירושו שהם לא יכולים להפיק מהמחקר רק מה שהם היו רוצים לשמוע, ואם זה לא מסתדר, הורגים את המחקר, את החוקר, ועושים חרם או ברוגז, אלא הולכים למחקר עד הסוף, כפי שמחקר צריך להיות. תודה רבה. לסיום, אני מציעה, בואו
ללמוד לעשות מחקר, בואו לעשות מחקר. לחינוך הבלתי פורמלי יהיה עתיד, אם בכנסים הבאים של החינוך הבלתי פורמלי יעמדו מרצים מהחינוך הבלתי פורמלי ויגידו, אני חוקר בתחום של החינוך הבלתי פורמלי, ולא יבואו אנשים שהם לא מהתחום ויגידו, תראו, אני לא חוקר בתחום הבלתי פורמלי, אבל יש לי מחקר שאני רוצה להציע לכם, ואתם כבר תעשו את ההתאמות המתאימות לתחום שלכם. דוד, תודה. תודה רבה. ירון, אנחנו נזמין אותך להגיב. תודה, אני ראיתי שרות שנייה, כבר הכנתי את הפולניות שנותנים לי לדבר אחר כך, אני אגמור לכל הדברים להגיד. אנחנו נשמור על הסדר, טוב שהספת את תשומת ליבי, אנחנו ניתן לך. זווית ככה לקחה לנו, נתנה לנו הרבה מאוד פרספקטיבה רחבה, אבל אני בטוחה שגם לכם יהיה זמן להציג את עמדתכם. כן. טוב, אז אני אתחבר לדברים של זהבית בסוף, תודה רבה. אני רוצה רגע אחד להתחיל מאיזושהי נקודה שאנחנו ככה זורחנו עליה בעבר, והיא מתייחסת למושבים שהיו היום, לגבי מערכת יחסי הגומלין שבין מחקר למדיניות החינוך הבלתי פורמלי. אנחנו בעצם, כשאנחנו מתבוננים על כל התהליך של הקשר בין המדינה לבין המחקר, אז אנחנו מסתכלים על שני צירים מרכזיים. ציר אחד זה הציר שבו המדינה רוצה לבסס את תהליכי המדיניות שלה על בסיס מידע מבוסס, ואז היא משתמשת במחקרים הקיימים, וכפי שזהבית גם ציינה כאן, יש אתגר מאוד גדול בסיפור הזה של מחקרים קיימים. יחד עם זאת, המדינה הרבה פעמים גם מזמינה מחקרים, וכשהמדינה מזמינה מחקרים, אז יש כאן מערכת שלמה של ציפיות מה המדינה מצפה לקבל ממחקר. ואני לא מתכוונת לעולם הפוליטי. זאת אומרת שכשאנחנו יושבים הרבה מאוד פעמים, יחד עם המדען הראשית נמצאת כאן דוקטור עודד סלע, ואנחנו בוחנים שאלות מחקר, אז אנחנו מצפים שהחוקרים שיוצאים לדרך, הם יגישו בחזרה את המחקר יחד עם המלצות. זאת אומרת, יש מחקרים שהאוניברסיטה או המוסד האקדמי יוזם אותם באופן עצמאי, וזה מחקרים שהם לא נשענים על צורך ספציפי של המדינה שרוצה לקדם איזשהו תהליך מדיניות מסוים, ולצורך זה אנחנו צריכים לבדוק תהליכים מסוימים, ולכן אם יש מחקר על עולם שקשור לחינוך הבלתי פורמלי ולנוער, וצריך לברר כל מיני נקודות, אנחנו נבקש אותו גוף שמזמין את המחקר הזה, הוא יבקש לקבל את ההמלצות. ואני רוצה לומר שלא פעם ולא פעמיים המחקרים התקבלו, אחרי שהוגדרה שאלת המחקר, הם יצאו לדרך, ולא תמיד בעבר, כי הם חזרו עם המלצות פרקטיות, לא בטוח שהמדינה תקבל את ההמלצות, אבל הן צריכות להיות כחלק מתהליך המחקרי שהמוסד האקדמי או אותו גור שזכה לצאת לדרך. וזה מוביל אותי לאיזושהי סוגיה נוספת. אני חושבת שאם אנחנו מדברים על העתיד, אז יש פה מערכת שלמה של יחסי אמון שצריך לבסס בין השדה למחקר. משום שאנחנו יודעים, וזהבית נגעה בנקודה הזאת שהיא נקודה מאוד חשובה, וגם זה גם פה זה עלה במושבים הקודמים, שהסיפור הזה של איסור של נתונים, של להשתמש בנתונים קיימים, הוא סיפור מאוד מאתגר, הרבה פעמים בעיקר בעולם של החינוך הבלתי פורמלי, כשאנחנו יושבים עם המדענית הראשית, ועודד שואלת אותנו, רגע, יש לכם נתונים? יש את התקציב, יש את המשאב, יכולים לצאת לדרך, אבל הנתונים שעליהם אנחנו צריכים להתבסס על מנת שנוכל לקבל את המידע, ולגזור מזה את ההמלצות שלנו למדיניות, מאוד מאוד קשה להשיג אותם. למה? א', בגלל שיש תרבות שהיא לא תרבות, שהיא נמצאת בשטח, העולם של הבלתי פורמלי הוא בלתי פורמלי, הוא נמצא בשדה, השדה אנחנו יודעים שהרבה פעמים המחקר בעצם רודף אחרי השדה כדי לחקור את התהליך ולקבל איזושהי תמונה, ולא תמיד מקפידים לאסוף את כל הנתונים כדי שאחר כך אנחנו נוכל לבסס את התהליכים האלה. וזה מאוד מקשה עלינו כשאנחנו צריכים לצאת לדרך. יחד עם זאת, בתוך מערכת יחסי האמון האלה, הרבה פעמים אנחנו צריכים לזכור שאם אנחנו נבסס אותם, אז גם אנחנו נוכל לקבל יותר נתונים ונוכל לעבוד בצורה שהיא יותר משתפת בין מה שקיים בשדה, אם זה בתנועות, אם זה בארגונים, אם זה ברשויות המקומיות, אם זה בכל הזרועות המבצעות של החינוך הבלתי פורמלי, לבין אותם חוקרים שהם צריכים לעזור לנו לגבש את התפיסות ושנוכל אחר כך לקדם את התהליכים בצורה שהיא מבוססת מדיניות.
אז הסיפור הזה של האמון, אני חושבת שהוא אמון שצריך לבסס אותו בין שתי המערכות האלה, הוא סיפור שאנחנו צריכים לשים עליו את הדגש בעתיד. הדבר הנוסף שאני רוצה, ואני מיד אסיים, זה אנחנו במהלך היום הזה התבוננו מנקודות שונות על מערכת החינוך הבלתי פורמלי, וצריך לזכור שכשאנחנו מדברים על החינוך הבלתי פורמלי, אם זה בעזרת החינוך החברתי או בצורה אחרת, בסופו של דבר אנחנו מתמקדים בסיפור הזה של חינוך בלתי פורמלי ככלי לצמצום פערים. וככל שאנחנו נבין שמדובר כאן על כלי לצמצום פערים, אז אנחנו נבחן את הכלי הזה מהיבטים שהם היבטים בשטח, ומהיבטים שהם היבטים שנחקרים ומבססים, ונוכל בעצם לבחון איך על ידי המאפיינים של החינוך הבלתי פורמלי, אנחנו יכולים לקדם את הכלי הזה, שהיום כולם בשיח הציבורי מסכימים על החשיבותו ומשמעותו של החינוך הבלתי פורמלי, אבל יש פער מאוד גדול בין השיח הציבורי לבין השיח הממשלתי. ולכן אנחנו נפגשים כל פעם עם הקונפליקט הזה, בין מה שהמדינה, המשאבים שהיא מקצה, ותגידי לי רויטל אם יש לי עוד דקה או שתיים, בין מה שהמדינה מקצה כמשאב וכמקום וכמרחב, לבין מה שבעצם השיח הציבורי, שאף אחד לא יגיד שתנועת נוער זה לא דבר חשוב, או ארגון נוער זה לא דבר חשוב, אבל אם אנחנו בודקים את הנתונים שאנחנו יודעים שהם קיימים, אז אנחנו יכולים לראות שהאחוזים הם אחוזים מאוד נמוכים, והם לא משקפים את כל האוכלוסייה, ואנחנו נמצא שיש בין 350 ל-450 אלף בני נוער שאנחנו יכולים לזהות אותם, ואנחנו לא מגיעים לכל אותם 2 מיליון. תודה רבה, רות, אנחנו חייבים להתקדם. סיימנו, אז אני מסיימת. אז אני מסיימת. אז אני מסיימת במשפט האחרון, שהשליחות שלנו, של האקדמיה, ושל המשרד, ושל המדינה, היא שליחות משותפת, ורק אם אנחנו נתמודד עם האתגרים שאנחנו עלינו היום, אנחנו נוכל ביחד גם לבסס את האמון, וגם באופן יזום האוניברסיטה, וככה, באופן יזום האוניברסיטה, יכולה, המחקר יכול ליצור את התהליכים שלו, שאז הוא לא צריך לתת המלצות, והוא יכול לייצר מחקרים שהם מאוד חשובים לעתיד, לבין מחקרים שהם מוזמנים על ידי המדינה, ושם אנחנו נצפה להמלצות. תודה רבה. תודה רות, תודה. ירון, בבקשה. תודה, שלום, צהריים טובים. אז באמת תודה, תודה לדוברים, תודה למארגנות של הכנס ולשאר המגיבות. אני שמח לראות פנים מוכרות מאוד. מאוד שמח שיש הרבה פנים שלא מוכרות לי, אז אומר משהו על השליטה שלי הבלתי פורמלי בעיקר, ואומר לחיוב שיש עוד הרבה אנשים שמתעסקים בזה, בנושא שהוא חשוב לכולנו, אז זה דבר מצוין. כדי לענות על השאלה של מדיניות, אני רוצה להדגיש שני דברים. אני קורא קצת על היכולת של מחקר להשפיע על מדיניות, ויותר מזה על יכולת של מחקר להשפיע על פרקטישנרס, שזה מה שזהבית דיברה עליו קצת קודם. ואני אצטט לכם מחקר, את המסקנה המרכזית ממחקר אחד שעסק מלפני כמה שנים, עסק בקושי לגשר בין חוקרים וקובעי מדיניות. זה הולך כך. It is necessary to educate decision makers and practitioners about the relevance of evidence produced. עכשיו אני רוצה להגיד משהו, וזהבית, לפעמים אנחנו מסכימים, לפעמים לא. אני לא מסכים עם הטענה שאנחנו צריכים לחנך, אנחנו קרי האקדמיה. אני חושב שאנחנו צריכים לעשות מהלך הפוך. הידע האקדמי הוא חשוב, הוא צריך להיות evidence-based, והוא צריך לעבוד על פי הכללי המחקר האקדמי, אבל בשביל השדה אין לו הרבה משמעות, ואני אגיד על זה שני דברים עיקרים. שתי הצגות שראינו, של לימד ושל על, הן מאוד מעניינות, ואני כחוקר איכותני הייתי שמח לשמוע עוד, הייתי מעדיף לדבר פחות ולשמוע אותם יותר. אבל הם לוקים בנקודה שאני רוצה להצביע לה, והוא שאנחנו ממשיכים להתעסק בנקודות, לא אגיד האיכותניות במובן הלא חיובי, אבל קצת הקטנות. אני חושב שהמחקר שיכול להועיל למדיניות, או לפני שנשאל איך הוא יוצג, צריך להיות מחקר השבעתי, היסטורי או בין מדינות, כמו אחת הסקירות המצוינות שזווית עשתה, בין מדינות במה שקורה היום בחינוך הבלתי פורמלי בעולם,
הוא צריך לעסוק בשאלות פדגוגיות שהן evidence based ולבדוק מה היתרון היחסי, והוא לא פחות מזה צריך לעסוק במה לעשות, אני סוציולוג, בסוציולוגיה פוליטית. במילים של בורדיה, צריך להבין את הדבר ראשון, את החינוך הבלתי פורמלי, שדה כוח, שיש בו חלוקה של כוח, יש בו סדרי עדיפויות, יש בו סוגים של מדיניות שונה שהדבר, הכוח הזה מייצר. לגבי מחקרים והתרומה שלהם, כולנו יודעים פחות, שפחות או יותר 1.5 מיליון מחקרים מתפרסמים כל שנה, זה אומר שבערך יש 700 או 600 אלף אנשים שהם מאוד מאושרים שיש להם עוד שורה ב-CV, אבל אף אחד לא קורא אותם, ויש לזה כל מיני סיבות שאני לא אכנס אליהם עכשיו, הם בוודאי ובוודאי לא בשפה קריאה ונגישה, לא לאנשי מדיניות שאין להם זמן, ועוד דאגות פוליטיות אחרות, וגם לא לאנשים מהשטח. אנחנו רוצים, אנחנו שוב, אני מרשה לעצמי להיות פה על הגדר, אנחנו עובדים עם עמיתים במכון מנדל למנהיגות בדיוק על התפר הזה שבין החשיבות שלי להוריד בשטח. אנחנו לא צריכים לשאול איך מחנך את אנשי המדיניות או למה אנשי המדיניות לא קוראים אותנו, אלא איך אנחנו צריכים לכתוב כדי שמישהו לקרוא, וחלצה לקרוא, ולהשתמש בדברים, להיו תקופות שהמחקר האקדמי, מאמרים, הסתיימו בהשלכות של מדיניות, והיה אפשר לפחות לקוות שיקרה עם זה משהו בהמשך. היום אנחנו, אני חושב, הולכים, בורדיה כתב גם על השדה האקדמי והכשלים של השדה הזה ויחסי הכוחות בו, אנחנו גם שם מתחילים להיכנס לתוך הקהילות הסגורות שלנו, שאף אחד לא מבין את השפה שלנו וגם לזה יש סיבות, אבל אני רוצה להגיד, אנחנו נדע, אני לא אוהב את המילה להנגיש, אנשים לא מטומטמים ולא צריך להוריד את הרמה, אבל צריך לכתוב בשפה שהיא ברורה, וכן, גם באמצעי תקשורת שהם יותר נגישים מאשר כתבי העת היקרים והחזרה. זה לא אומר שזה צריך להיות במקום, זה אומר שזה יכול להיות בהחלט בנוסף. הדברים האלה, צריך לתרגם את הידע שאנחנו מפיקים במחקר, מההיבטים התיאורטיים שלו ועד לאיך אפשר להשתמש בזה מרמה של מדיניות ועד רמה של השטח בצורה יותר יעילה. יש עוד שאלה אחת גדולה, כולנו גם עוסקים בה, והיא אין גוף שקובע מדיניות לגבי נוער בישראל, כזה שהוא בין משרדי, בין מערכתי, מקצועי, יכול להיות ששם צריך להתחיל לחפש את השקל ולא במחקרים פורצי דרך שאומרים לנו מה קורה בדיוק עכשיו בשדה. אוקיי, תודה ירון, הצגת גישה שונה שהיא בוודאי תגרור תגובות, אבל לפני כן תרשו לי בבקשה לתת את רשות הדיבור לעודד, שהיא גם רוצה לשתף אותנו בכמה דברים, אז עודד יש לך אפשרות להעלות את המצגת. יופי, תודה רבה, תודה רויטל, ותודה על ההזמנה לקחת חלק היום. אני חושבת שכנס שעוסק בחינוך הבלתי פורמלי הוא יושב בדיוק על הצורך, על המקום של להסתכל על הידע שקיים בתוך השדה של החינוך הבלתי פורמלי ולנסות להעריך אותו ולהבין מה הערך שלו גם למדיניות וגם לפרקטיקה, ואני מאוד מאוד מברכת על הכנס הזה ואני מקווה שיהיו עוד רבים כמוהו. אני עלו פה כל מיני סוגיות ואני חושבת שרק על הדברים שאתה דיברת ירון אפשר לייצר כנס שלם לגבי השאלה של מה התפקיד של מחקר בהקשר של מדיניות, מה התפקיד של מחקר בהקשר של הפרקטיקה, מה המאפיינים של מחקר שיש לו ערך עבור המדיניות. ואני חושבת, אני אערער על האמירה שלך שאומרת שלידע האקדמי אין הרבה משמעות עבור השדה. אני חושבת שהמיזם של הסקירות היומיות של לשכת המדען הראשי זה מיזם שמוכיח שלערך אקדמי יש הרבה מאוד משמעות עבור השדה, והסקירות היומיות שלנו שבהם אנחנו, אמרת אתה לא אוהב את המילה הנגשה, אבל אנחנו מנגישים את הידע מכיוון שלשפה האקדמית יש מאפיינים מאוד מאוד ספציפיים וזה נועד לקהל קוראים, ואני חושבת שהמקום שבו אנחנו רגע אורזים אחרת, פשוט לא פחות אבל אחרת,
את השפה האקדמית, זה מקום שגם מכבד את הזמן, את השפה החינוכית, אנחנו אורזים את השפה האקדמית בתוך השפה החינוכית, ואני חושבת שבמובנים האלה יש הרבה מאוד ארגונים שעוסקים בממשקים האלה שבין מחקר למדיניות, שיש להם מקום, יש להם חשיבות ויש להם ערך, והייתי מאוד שמחה לראות יותר עבודה שלהם בתחומי החינוך הבלתי פורמלי, שזה מקום שהוא בעיניי מאוד חסר, גם בהקשר של המחקר הקיים וגם בהקשר של ההנגשה שלו. אז ברשותכם אני אשתף מצגת, ואני רוצה ממש כמה דקות לדבר על המחקר בחינוך הבלתי פורמלי בפרספקטיבה של של משרד, של קובעי מדיניות, של לשכת המדען הראשי, שבעצם התפקיד שלה הוא לייצר תשתיות של ידע ודיאלוג בין חוקרים בתחומים מסוימים לבין קובעי המדיניות והמהלכים שמתרחשים בתוך המשרד. אז רק זה עובר המצגת? אבל לא במסך מלא, אלא לא במסך מלא. עובר, אבל לא בצוגה מלאה. אז רגע, אני אשתף מחדש. עכשיו זה במסך מלא? כן. יופי. כן. אז רק ממש כמה מילים על מדיניות חינוך שהיא נתמכת ראיות, וכשאני אומרת נתמכת ראיות ולא מבוססת ראיות, אז זה מכיוון שאני חושבת שיש סוגים שונים של ידע. יש את הידע המחקרי, האקדמי, יש את הידע והניסיון של אנשי המקצוע, ויש את הנתונים וכל עולם הידע שקיים סביבנו, ובסופו של דבר כש קובע המדיניות, והנה יושבת איתנו רות, כשקובע המדיניות באים להתוות מדיניות וניגשים לקבלת ההחלטות, בסופו של דבר כל סוגי הידע האלה אמורים להשתלב ולבוא לידי ביטוי יחד ולאפשר להסתכל על אפשרויות שונות, על היתרונות והחסרונות שלהם בפריזמות השונות. אז בעצם, רגע, משום מה לא עובר לי. אוקיי. אז לשם מה צריך מדיניות חינוך נתמכת ראיות? אני חושבת שבשנים האחרונות אנחנו חווים לחץ ציבורי מוצדק על שימוש יעיל ואפקטיבי בכספי ציבור שמופנים לחינוך. אנחנו רואים פגיעה בבקרת האיכות על המידע. אנחנו רואים ילדים זה מתחיל הרי מבתי הספר, של ילדים שנסמכים על מקורות מידע שהם לאו דווקא מקורות מידע מבוססים. אנחנו רואים שגם באופן ציבורי לא ברור מהו מקור מידע, לא תמיד ברור מהו מקור מידע ברור, אמין, שאפשר לבסס עליו החלטות, גם ברמה האישית נגיד, אבל בוודאי ובוודאי שבהקשר של מדיניות. אנחנו רוצים לקדם שיפור מתמיד בחינוך, בוודאי בתחומים אחרים, וראיות הם בעצם גורם מפתח, ואנחנו רוצים שתהיה לגיטימציה ציבורית למדיניות. וכשאנחנו יוצאים לדרך עם תהליכים שונים, ואני חושבת שהימים האחרונים הם דוגמה שהיא מאוד מאוד מובהקת. ההתחדשות בחטיבה העליונה שזוכה מצד אחד להרבה מאוד תמיכה, מצד שני להרבה מאוד ביקורת. אני חושבת שיש מעט מאוד אנשים שיודעים כמה עבודה של תשתית נעשתה כדי לייצר מהלך שהוא באמת מבוסס על ידע מחקרי איכותי. יש פה מהלכים שהם מחקריים, מהלכים של סקירות מדיניות וספרות שנעשו במשך 3 שנים, שנועדו לייצר תשתית כדי שאנחנו נוכל לצאת לדרך עם מהלך שהוא באמת מבוסס. כשאנחנו מסתכלים על מדינות שונות ומנסים להבין באילו ראיות נעשה שימוש, וזה מאוד מאוד רלוונטי לנושא של השימוש במחקר בהקשר של החינוך הבלתי פורמלי, אז אני חושבת שפה אנחנו יכולים להתחיל להבין איפה המקום של הפער בין המחקר ומדיניות בתחום הזה. אז אנחנו רואים שנעשה שימוש בהערכות ומבחנים ארציים וסקירות שיטתיות, אנחנו רואים שנעשה שימוש בסינתזות וסיכומי מחקרים, בידע מבוסס מחקר ומבוסס פרקטיקה, אבל פה נגיד שהידע הזה הוא
קפדני, מוסדר, מתוקף, תוצאתי. משתמשים במחקרים ראשונים ומחקרים השוואתיים בינלאומיים, ומשתמשים בסטטיסטים לאומיים, בסקרי עמדות ובמידע. אז מכל זה בעצם אנחנו מבינים שכדי לבסס מדיניות יש צורך במגוון מאוד מאוד רחב של ראיות, כי בסופו של דבר כשאנחנו מגיעים לשולחן, אז בוודאי שמחקר קטן שמייצג איזושהי פריזמה שהיא אולי נכונה מבחינה מחקרית, שהיא אולי מבוססת מבחינה מחקרית, אבל עבור המדיניות היא לא מספקת. וזה מתחבר לדברים שרות דיברה עליהם. וכשאנחנו מסתכלים על אתגרי המדידה, אז אנחנו מבינים בעצם, כשאנחנו משווים את אתגרי המדידה של החינוך הבלתי פורמלי לאלה של החינוך הפורמלי, אז בעצם אפשר להתחיל להבין את המורכבות. כי כשאנחנו מדברים על חינוך פורמלי, אז אנחנו מדברים על גישה שהיא קודם כל קשורה לתוכנית לימודים, וזה קשר שמאורגן במונחים של מטרות חינוכיות, של משך, של תוכן, של שיטה, ויש גם הערכה שאפשר להתווכח אם היא הערכה טובה או לא טובה, אבל לרוב זה מאורגן בתוך ההקשר הזה. מטרת החינוך מראש שאנחנו יוצאים לדרך עם תוצאות, עם מטרה שמוגדרת כתוצאות מוכחות של ידע ומיומנויות מאוד מאוד ספציפיות. אם אנחנו מסתכלים על דמות הבוגר, מאוד מאוד ברור מהם המיומנויות הנדרשות, באיזה גיל הן נדרשות, וקל יחסית לכוון את תהליכי הערכה. והחינוך הפורמלי נתפס כמוביל להכשרה אקדמית ואפשרויות לקידום וקריירה, ובעצם הן ניתנות, וזה הדבר שהכי חשוב בהקשר של האתגרים, שהן ניתנות להערכה ולמדידה ישירה על ידי ציונים כמותיים. נכון שהיינו רוצים שתהיה הערכה שהיא חלופית, הערכה שהיא גם איכותנית, הערכה שמתייחסת למגוון, אבל בסופו של דבר רוב המדידה בחינוך הפורמלי נעשית על ידי ציונים. עכשיו כשאנחנו מסתכלים על החינוך הבלתי פורמלי, אז הוא תמיד נתפס כחינוך שהוא משלים. היום, לשמחתנו הרבה, החינוך הזה נתפס כחינוך שהוא חיוני, כחינוך שהוא מסתכל על ה-whole child development, שרואה בו גם את ההיבטים הקוגניטיביים, גם את ההיבטים החברתיים, גם את ההיבטים הרגשיים, ויותר ויותר הוא נתפס כתשתית. אבל בסופו של דבר יש פה איזשהו מעמד שהוא צריך להתחיל לתפוס כחינוך שהוא לא משלים, אלא כחינוך שבהחלט עומד גם בפני עצמו. ובתוכניות החינוך הבלתי פורמלי לרוב לא נקבעים יעדים ברורים ומדידים, וזה חלק מהעניין של הבעיה של המדידה והערכה. תוצאות הלמידה בחינוך הבלתי פורמלי הם קשים למדידה ביחס לאלה של החינוך הפורמלי. אנחנו יודעים שיש היבטים שהם רכים מאוד, שיש מעט מאוד כלי מדידה שבודקים באופן תקף ומהימן את ההיבטים האלה שהיינו רוצים לבדוק, שאנחנו יודעים שהחינוך הבלתי פורמלי מכוון אליהם ביתר סט אולי מהחינוך הפורמלי, אבל בסופו של דבר אנחנו נתקלים באתגר בהקשר של הפיתוח של הכלים, והוא נתפס כאיזשהו מקצועי למחצה, ואולי לא בהכרח גם נושא אופק של פיתוח מקצועי ארוך טווח, ועל זה אולי אני חושבת שאת קצת דיברת, זהבית, אולי הרבה. לא קצת. אז אני רוצה להציע כיוון פעולה. כיוון פעולה שאנחנו התחלנו לעבוד על פיו בלשכת המדען הראשי, בקולות הקוראים שלנו, בעצם ביחד עם קבוצה של חוקרים, גיבשנו אמות מידה למחקרי התערבות בחינוך, וזו דוגמה שיש שבע אמות מידה, זו דוגמה של אמת מידה אחת, ואנחנו חושבים שמחקרים שבעצם לוקחים בחשבון את כל אמות המידה האלה, הם מחקרים שהסיכוי שלהם להשפיע על מדיניות הוא יותר גבוה מאשר מחקרים שלא לוקחים את זה בחשבון. ואני כן אגיד שיש סוגים באמת שונים של מחקר, וזה לגיטימי לחלוטין לעשות מחקר שהוא תיאורטי, שהמטרה שלו היא לתרום לידע התיאורטי, אבל אם המטרה היא לעשות מחקר שמכוון להשפיע על מדיניות, אז בסופו של דבר הוא צריך לקחת בחשבון דברים מסוימים, כמו למשל להציג תיאוריה של שינוי, שלפיו מבוססות פעילויות המחקר, ההקשר,
ושותפות בין האקדמיה לשדה כבר בנקודת המוצא, אני אגיד האקדמיה לשדה או האקדמיה למשרד החינוך או לכל רמות המדיניות הנוספות. ונדמה לי שזה שיח שפחות נוכח בתוך עולמות המחקר של החינוך הבלתי פורמלי, ואני רוצה להציע את זה כאיזושהי התחלה של שיחה. אמרת מירי שתשמחי לראות בזה מקפצה לשיחה, לשיחות נוספות, לשיתופי פעולה נוספים, אז אני רוצה להציע את זה כמקפצה, כאולי קצה חוט להמשך של שיחה בפורומים שונים, ואני רוצה להזמין את החוקרים של החינוך הבלתי פורמלי לראות בנו כתובת, גם בהקשר הזה, לחשיבה משותפת ולשותפויות לקידום התחום. אז תודה רבה. תודה עודת. רויטל, את על מיוט. רגע, רויטל, לא שומעים אותך. רויטל, את על מיוט. אופס, אתם רואים, היום אני ככה צריכה באמת את ההנחיה לנחות. אז באמת, מתוך הדברים ששמענו כאן, דברים מאוד מעניינים מכיוונים שונים, שהם חומר למחשבה. כל אחד מהדוברים הציג כיוון אחר או זווית אחרת בתוך הפאזל המורכב הזה, שהוא הרבה יותר ומעבר לתחום של החינוך הבלתי פורמלי, לפחות בעיניי, החיבור שבין השדה ובין מחקר ומחקר איכותי, ואני חושבת שהקריאה של עודד היא בהחלט במקום, במיוחד בהקשר של הדיאלוג שמתקיים עם המשרד ושיתופי הפעולה המחקריים. אני יוצאת אופטימית לא רק מהמושב הזה אלא מהיום הזה. אני חושבת שהמחקרים שאנחנו עדים להם היום שהולכים ומתרחבים ובכלל תהליכים בחברה שגם ירון קצת דיבר עליהם בהקשר של המקום של החינוך הבלתי פורמלי וגם אימד ציין אותם, שלפעמים זה גם עניין של בואו ונשים את הספוטלייט על איזושהי תופעה ונראה, גם אם לא דיברו עליה, אבל היא מתקיימת, כלומר, בהקשר למגזר הערבי, אז התפיסה שלי לפחות היא שיש עוד הרבה מאוד מקום לעשייה, לפעילות ובעיקר להידברות. אני חייבת לספר לכם, שלפני שקיימנו את המושב הזה, הפגישות היו מאוד סוערות לגבי מהם התכנים שיעלו במושב. זאת אומרת, התחושה היא שיש כל כך הרבה דברים שזה באמת חומר לכנס שלם ולא רק לפאנל אחד. מירי ואחרים, מישהו רוצה להגיב, אני יודעת שהטיימינג כבר לחוץ, אבל אני אשמח כמובן לתת למי שחשוב לו לומר משהו. אני אשמח להגיב במשפט ממש קצר לאור הדברים האחרונים שנאמרו פה. אני חושבת שיש פער שהוא מאוד מאוד גדול. בעצם אנשי החינוך הבלתי פורמלי באקדמיה, גם הוותיקים שביניהם, יש איזושהי תנועה שהיא יותר חדשה של השנים האחרונות בעקבות ההתפתחות של התחום. יש יותר תזוזה, ובעצם אני מתייחס למה שזהבית אמרה קודם, וגם למה שנאמר על ידי עודד, המדדים והסטנדרטים של הבחינה ושל המחקרים ושל כל מה שמסביב בשביל להתקדם קדימה, הם המדדים שנבנו פה לאורך השנים, והם הסטנדרטים שבעצם, זהבית נתנה דוגמה של, שכשהיא מחפשת מישהו אמור לעמוד בסטנדרטים של איקס מאמרים, ובעצם יש פה לא מעט חוקרים שהם מאוד מאוד חדשים, והם דווקא אלה שצמחו מהשטח. ובעצם יש פה מין ביצה ותרנגולת, שדווקא מי שמגיע ויכול לתת את האימפקט היום, היכולת קידום שלו, היכולת תזוזה שלו היא מאוד קטנה בשטח, והפחד שלי והחשש שלי הוא שאנחנו נראה קצת מה שאנחנו רואים במערכת החינוך, שדווקא מי שיכול לתרום ולא יכול למצוא את המקום קדימה, ימצא את עצמו במקומות אחרים שהם לאו דווקא האקדמיה, מתוקף הסיטואציה והמצב. וזו שאלה בעיניי מאוד מאוד גדולה, זהו. תודה, תודה נעמי. אנחנו באמת מבחינת לוח זמנים ככה נסגור, יש לנו גם את עינב שרוצה ככה רק לסגור את היום הזה, כי אנחנו עוברים למושב סגור של ראשי חוגים לחינוך בלתי פורמלי, שהוא בלינק אחר מחוץ לזום שלנו בכלל,
וגם כתבנו, תם ולא נשלם, כאילו ללא ספק, אבל אני אתחבר לדברים של עודת, קיבלנו הזמנה לעשות פה תהליך עומק בשעה אחת, בטח אי אפשר, מי שרוצה והנושא הזה מעניין אותו, מוזמן ומוזמנת גם לפנות אלינו, ואנחנו נעשה גם את החיבורים, גם לפנות ישירות לעודת, אנחנו לא צריכים להיות המתווכים פה, יש את המייל, פשוט צריך מפה להמשיך יחד, ללא ספק, כי הסוגיה הזו מטרידה אותנו, ללא ספק. אוקיי, אז תודה רבה, תודה מירי. תודה רבה. ועינב, השרביט אצלך לשלוח אותנו עד לשנה הבאה. אז תודה רבה. זהו, הגענו לסוף. המושב האחרון, אין ספק שמסקנות שעלו ממנו זה שיש לנו עוד הרבה עבודה בתחום החינוך הבלתי פורמלי, בינינו לבין עצמנו במחקר, בשטח, זה בסדר גמור, אני דווקא חושבת שהמושב היה מרתק ומדהים, כי באנו לעבוד. אז זה בדיוק מה שזה שם אותנו, זה שם אותנו לאן. כמה מילות סיום קצרות, קודם כל, תודה רבה לכל השותפים והשותפות שלנו, שאני לא אזכיר את שמם כעת, כי יש מצב שחלקם כבר עזבו את הזום והלכו להכין לעצמם קפה, שזה בדיוק מה שאני אעשה תכף. המושב האחרון הוא מושב סגור של פורום ראשי חוגים החינוך הבלתי פורמלי וחינוך חברתי קהילתי, אז אנחנו מסיימים את הכנס שלנו כאן. תודה רבה לצופים ולצופות שהיו ושעדיין כאן. לקריה האקדמית אונו, שמאפשרת שיח ודיאלוג על איך לעשות את החינוך הבלתי פורמלי טוב יותר במחקר ובמעשה חינוכי. תודה רבה אישית לדוקטור מירי גולדרט, שהייתה לי זכות לארגן איתה את הכנס, שהיא עומדת בראשו ובלעדיה כל מה שקרה כאן היום לא היה קורה. בשנה שעברה ערכנו את הכנס הראשון לחינוך הבלתי פורמלי בקריה האקדמית אונו, הרשמים ממנו הובילו אותנו לנושא של הכנס הנוכחי הזה, זה שהכנס השני היום. אני בטוחה שכל מה שדובר והוצג היום ימשיך ויחלחל לעבודה השנתית שלנו, ומבחינתי אין לי ספק שזה הוביל אותנו לכנס הבא. שותפות היא לא סתם מילה נחמדה שאומרים כדי לצאת ידי חובה, או דוחפים את זה לטקסט כדי שזה ייראה מרשים יותר, על שותפות בדיוק כמו על מערכת יחסים צריך לעבוד קשה וכל יום. אני מזמינה את הנוכחים והנוכחות לעבוד יחד בשותפות, כמו שרויטל אמרה עכשיו, בהידברות, כדי לוודא שכל קול נשמע וכל צורך הגיע על ידי ביטוי, כולנו מחפשים את קידום החינוך הבלתי פורמלי בסופו של דבר. תודה רבה לכם.